תודה. אז אני אקרא שיר אחד ואחר כך אני אגיד כמה מילים. אלו דברים שאין להם קוצב ויש להם קצב. יער בת הארבע צריכה קוצב לב. במנהלת התיאום החליטו חכי. עוד אין לך אישור לצאת לאל מקסד. יער המתה והשולחן נוקה. פעמיים קפה ואחת סיגריה. אלו ילדות שאין להן קוצב ויש להן קצב. ואני אגיד כמה מילים על מה שקורה כיום, על מעבר חולים פלסטינים מעזה, לא לישראל, אלא מעזה לגדה או מעזה למזרח ירושלים, ומי אחראי לאותו פשע. בית המשפט העליון, מפי השופט המתנחל נועם סולברג, לחץ על הממשלה שהיא לא תאפשר לבני משפחה של חברי חמאס, כלומר זה יכול להיות ילדה שאבא שלה הוא פקיד בעזה, שהיא חולה, שהוא לא יאפשר לאותם בני משפחה לעבור מעזה לגדה או למזרח ירושלים, שהם לא יוכלו או לקבל טיפול בישראל, שהם לא יוכלו לקבל טיפול רפואי, כדי ללחוץ על עזה, על החמאס, להשיב את מה שנשאר מהגופה של אדר גולדין. כלומר, בית המשפט העליון לחץ על הממשלה לקיים טרור נגד ילדים פלסטינים שלא יאפשרו להם לקבל טיפול רפואי. זה לא שבית המשפט העליון לא הגן על הילדים הפלסטינים, אלא שבית המשפט העליון, מפי שופט מתנחל, שהוא עצמו בסיום יום העבודה, חוצה את הגבול מירושלים אל הגדה המערבית הכבושה, אל הקולוניה שלו שם, הוא לוחץ על הממשלה שהיא לא תאפשר לילדים לקבל טיפול רפואי. והטרור הזה נמשך בימים האחרונים, כאשר הממשלה למעשה מטילה עונש של קריטת רגליים למפגינים פלסטינים. מפגינים פלסטינים שהם מפגיני חירות, הממשלה, הצבא ירה בהם, הם היו זקוקים לניתוח כדי שהרגל שלהם תינצל ולא תיקרת. אז העתירה הגיעה לבית המשפט העליון. כמובן זה מביש לכתוב פסק דין שצריך לכרות רגל למפגין. אז מה שעשה בית המשפט העליון, זה שוב פעם השופט סולברג, מה שהוא עשה זה לדחות את הדיון בכמה ימים, עד שאחד איבד את הרגליים, השני איבד רק רגל אחת. ואחרי שהוא איבד רגל אחת, נתנו לו לעבור מעזה לגדה המערבית. וכך גם כן נוצרת הפרקטיקה בחסות בית המשפט העליון, כאשר ילד בן 11 שמפגין שנורה ברגלו ביקש לעבור לקבל טיפול רפואי כדי שהרגל שלו תינצל, הבירוקרטים של הכיבוש שוב פעם הם לא דוחים את הבקשה, הם לא דוחים במובן של ריג'קט, הם לא אומרים אנחנו לא מקבלים את הבקשה שלך, אלא שהם אומרים אנחנו נדון בה בהמשך. ואותו ילד בן 11 איבד את הרגל שלו, וזה חוזר על עצמו. יש כאן למעשה טרור נגד ילדים אפילו, שהם מאבדים את הרגליים שלהם. ואולי בסעודיה זה יותר מכובד, כי בסעודיה כשקורטים לגנבים את הגפיים, לפחות השופט לוקח אחריות, הוא מורה לכרות את היד. לעומת זאת בבית המשפט העליון, כשמענישים ילד, או יוצרים פרקטיקה שאחר כך מישהו ילד בן 11, או כשמורים לו לתת מעבר למשפחות חברי חמאס, זה תמיד אפילו לא נעשה בפסק דין. השופט סולברג במהלך הדיון לוחץ על הממשלה, ואז הממשלה מקבלת החלטה ליישם את החלטתה הקודמת ולא לתת לבני משפחה של משפחות חברי חמאס
לעבור ולקבל טיפולים רפואיים, והתוצאה היא שילדים מתים או מאבדים את הרגליים שלהם באותו טרור שלמעשה מגיע גם מכיוונו של בית המשפט העליון, משופט אפרטייד, השופט סולברג, שאני סיים בנימה אופטימית, שהוא עתיד להיות נשיא בית המשפט העליון בעוד 10 שנים. אז אולי יש עוד 10 שנים של חלון הזדמנויות לסכן זאת. אולי ישנו את השיטה שממנים את השופט הכי ותיק, גם אם יש לו רקורד אפל, מי שהיה צריך להיות היום בבית דין לפישי מלחמה באג. אז תודה רבה. Thank you.